על הבן של אמיל הימות בשבילך! אני מת לך, הייתי בסלוק, עשינו כלום. אני מחזיק אותך, אביב! אני מחזיק אותך! אביב! אביב, תתעורר, אביב! אחי, צרחת לו, אחי. אמיל יפן. אביב, אני לא עוזב אותך! אני מחזיק אותך חזק, אל תדאג, אביב! אני מחזיק אותך חזק! חזק אני מחזיק אותך! אביב, אני מחזיק אותך חזק, אל תדאג, אביב! אני איתך פה! אני איתך, אל תדאג! תן לך מה לדאוג, אני איתך פה, מחזיק אותך חזק! אל תכיר, אני איתך פה, אביב! אני רוצה להכיר! אני איתך חזק! אני מחזיק אותך, אתה חזיק אותך! אתה... וואלה קטן, אני מחזיק אותך! אני אוהב אותך! זוהר, אל תבכי, זוהר! די, זוהר! די, לא חשבי אותי! שום דבר אני אוהב לך בידו! אביב, בוא נציב! טוב, אני אוהב אותך! אביב, בוא נציב! אל תהיה לי שיכור! קום רגע, קום! קום, אני אוהב אותך! קום! אתה לא תכיר איך אני אוהב אותך! אתה רק בשבילי! אביב, קום! אל תהיה שיכור, קום! יאללה, קום. תן לו להקל, מיכאל, תן לו להקל. תעזוב אותו אני לא יודע איך לבחור. הנה, אני פה לידו גם. תן לו להקל. אני מכיר איתו ביחד. תקשיב. אני לא יכול. אני לא יכול. אתה מפריע לו, די. אבל תשאיר לי רגע. יש אימא של כולם. שיבוא בן זונה אחד שיגיד שהוא יכול להתמודד איתי. אני מיכאל הגדול מכולם. אבל שלא מגיע לו. אתה לא אתה חסר פה ואתה מבטל את השפנה בחוץ. מיכאל, תפסיק להרביץ לעצמך, מיכאל! תפסיק להרביץ לעצמך! מיכאל, די! מיכאל, מספיק. מיכאל, אתה מתנהג כמו ילד קטן. אביב! אני